שלום לכולם, שמי דוד תקומה וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט שלנו. היום אנחנו ננסה לאפיין את 7 הצרכים והכאבים שיש לכל יצור חי. אז אנחנו רוצים להשתכנע שיש 7 צרכים וכאבים כאלו, וכדי לעשות את זה אני אנסה לקחת מקרה כמה שיותר כללי של יצור חי שמנסה לשרוד. אוקיי, בתור התחלה נניח שבהינתן שקיימת דרך הכי טובה לשרוד, היצור החי יודע למצוא אותה. אבל אנחנו צריכים לשאול מה התנאים המינימליים שנדרשים כדי שתהיה קיימת דרך כזו. בואו נתחיל מההנחה הכי בסיסית שאפשר לדרוש על היצור החי, שהוא קיים, הוא חי כרגע, אבל לא חי לנצח. כלומר, באיזשהו שלב הוא יצטרך להתרבות. אז מניח שכרגע הוא חי, מה הדרישה הראשונה הבסיסית ביותר שצריך לדרוש מהמציאות כדי שהוא יוכל לשרוד? אז הדבר הראשון שהוא צריך כדי לשרוד זה אוכל. למה? בשביל להביא ילדים בסוף, הוא צריך לצבור משאבים, והמשאבים האלה זה בדיוק האוכל שהוא אוכל. אז בסדר, זה התנאי הראשון, שיהיה לו אוכל. נקרא לתנאי הזה צורך בשקט. ומקביל אליו הכאב שבאי סיפוק. כלומר, אי סיפוק, כלומר שאני לא מקבל את האוכל אליו אני זקוק. הדרישה הבאה, אוקיי, נניח שיש ליצור חי שלנו אוכל. מה האתגר הבא שהיקום יביא עליו, שיטיל ספק בהישרדות שלו? שיתאמר האוכל, נכון? אז כשיגמר האוכל, מה יהיה הצעד הכי אופטימלי של היצור הזה, בשביל להמשיך לשרוד? לחפש עוד אוכל, או ליצור עוד אוכל, נקרא לזה הצורך בתהייה. זה המקביל לזה, זה הכאב שבאכזבה, שבעצם מה שקורה כשמחפשים ולא מוצאים. אוקיי, איזה עוד אתגרים הטבע יכול להביא אלינו? נניח שחיפשנו, מצאנו אוכל. האתגר הבא זה לקבוע האם זה באמת אוכל, האם זה לא מועל, האם זה באמת בריא לנו. אז הצורך הבא הוא בעצם צורך בוודאות, ככה נקרא לו. כלומר, להיות בוודאות, לדעת בוודאות שמה שמולי באמת טוב לי. והכאב הוא הכאב שבחוסר ידיעה. אוקיי, אז יש לנו אוכל. יש לנו יכולת למצוא אוכל חדש. יש לנו יכולת לזהות האם האוכל טוב לנו או לא. מה האתגר הבא שהטבע יכול להביא לנו? סכנות חיצוניות. כלומר, יכול להיות שאנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים כדי לשרוד, אבל מגיע מישהו אחר ומנסה לקחת לנו. או להרוס לנו, לאכול לנו, לגנוב לנו. מה אנחנו עושים במצב כזה? בטבע אנחנו מכירים את זה כ-freeze, fight or flight. האפשרות הראשונה, freeze, לקפוא, זה בעצם לא לעשות כלום, כלומר, ולהניח שהבעיה תחלוף מעצמה. האפשרות השנייה היא fight, להילחם, כלומר, דרך התמודדות שבה אנחנו מניחים שאנחנו חייבים לתקוף את מי שמסכן אותנו. אז זה כבר עוד שלב בהישרדות שלנו, היכולת שלנו להילחם חזרה. לזה אני אקרא הצורך שבתקווה. למה תקווה? כי אני מקווה בעצם שאני יכול להתמודד עם אתגרים. ולעומתה, הכאב המקביל הוא בעצם הכאב שבהרס. כלומר, אם אני לא אצליח להילחם, אז יעשו אותי, פשוט יהרגו אותי. ואמרנו שהדרך התמודדות הנוספת היא flight, לברוח. היכולת לברוח היא בעצם שיטת התמודדות שאומרת, אני רוצה להגן על עצמי, למצוא מקום אחר, למצוא מקום בטוח יותר. באופן כללי מה שזה אומר, רצון לשמור על ריבונות מסוימת, על הגוף שלי, שאף אחד לא יוכל להתקרב אליי, אולי אם מישהו מנסה לגנוב לי אוכל, אז היכולת לברוח היא יכולה להיות מקבילה ליכולת להחביא את האוכל שלי לצורך העניין. אז לצורך הזה נקרא הצורך בפרטיות, הצורך שנוכל להחביא את הדברים שחיוניים לנו ולשמור עליהם שאף אחד לא יתקרב.
והכאב שמקביל לזה זה הכאב שבשינוי. ברגע שמישהו חודר לנו לפרטיות, אז אנחנו צריכים לדעת איך להשתנות ולהתאים את עצמנו למצב החדש. לצורך העניין, אם מישהו גנב לי את כל האוכל, אז אני צריך להתמודד עם המצב החדש ולמצוא אוכל חדש. אוקיי, אז יש לנו אוכל, אנחנו יודעים למצוא אוכל חדש, יודעים לזהות מה האוכל שבריא לנו, יודעים להילחם במי שמסכן אותנו, אנחנו יודעים להחביא ולברוח ממי שמסכן אותנו. מה השלב הבא? מה האתגר הבא שהטבע כבר יכול להביא אלינו? אז בשלב הזה, האתגר הבא הוא להתרבות בעצם. אנחנו צריכים להגיע לשלב שאנחנו מביאים ילדים. וכבר כאן אנחנו שמים לב לבעיה, כי אצל הרבה יצורים חיים, הם לא יכולים להביא ילדים סתם ככה. הם צריכים שותף במין השני, ורק ביחד אפשר להביא ילדים. וזה מביא אותנו לצורך הבא, הצורך בתמיכה. כלומר, ההנחה פה היא שלא תמיד אפשר לעשות הכל לבד. יש דברים שאנחנו צריכים בשבילם שותפים. אז אני נתתי דוגמה של זיווג או יצירת ילדים, אבל שיתוף פעולה הוא חוצה מעבר לתנאי הבסיסי הזה. יש עוד הרבה מאוד מצבים שבהם אנחנו פשוט לא יכולים לבד, ואנחנו צריכים את העזרה של אחרים. אז נקרא לזה הצורך בתמיכה. והכאב המקביל לזה הוא הכאב שבבדידות, שזה מה שקורה אצלנו חבלים. בסוף, כל הבעיות שלנו, יש לנו אוכל, אנחנו צריכים להגן על עצמנו, יש לנו חברים, מה שנשאר זהו, להביא ילדים. אבל כשאנחנו מביאים ילדים, האתגר פה הוא לוודא שיהיה להם את אותם תנאי ההתחלה שלנו היה. שהם יקבלו בהתחלה את כל האוכל שהם צריכים, ואת כל המעטפת ואת כל ההגנה. אז בעצם הצורך האחרון הוא הצורך לדאוג לתנאים מספקים להישרדות גם לדורות הבאים. כלומר, בעצם אפשר לסכם את זה כהצורך לתכנן מראש, שאני אוכל לתכנן מראש תנאים שיאפשרו לילדים שלי לשרוד. שאני אוכל לחסוך מספיק כסף כדי לקנות דירה, כדי שלילדים שלי יהיה איפה לגדול, לדוגמה. לצורך הזה נקרא צורך בהקשבה. הקשבה במובן שאנחנו צריכים שהמציאות תקשיב לנו, שהרעיונות שלנו יישאו פרי. והכאב המקביל לזה הוא הכאב שבקליעות, כי אם אני לא מצליח להוציא לפועל את התוכניות שלי, אז אני בעצם כלוא. הרעיונות שלי, החלומות שלי לא מתגשמים. אז זה לא כלא במובן הפיזי בהכרח, אבל זה כלא במובן שאני לא מצליח להוציא לפועל שום תוכנית. זהו, אלו כל הצרכים וכל הכאבים. שימו לב שעשינו ממש סיבוב שלם, התחלנו מהצרכים הבסיסיים שזה אוכל, המשכנו לצורך של הבן העצמית, ואנחנו בעצם מסיימים ביכולת שלנו להמשיך להתרבות. ואחרי שהתרבנו, סיימנו את המעגל, וזה חוזר חלי. זה הכל היום, אני הייתי דוד תקומה, ותודה שהקשבת.